center of town. Look, everybody's here again. We are shopping. They are walking. We are eating. They are talking. We are in the center of town. We went to the circus. We had popcorn. And we saw the clowns. And we heard a big band. The lions came in and they sat on the sand. Now we're here in the center again. I wrote down your orders for the cook. I sat in a chair and read a book. He stood by the door. I swept up the floor. And I went to four more stores. Here we are in the center of town. Look, everybody's here again. They are shopping. We are walking. They are eating. We are talking. We are here in the center of town. Here again. We are shopping. They are walking. We are eating. They are talking. We are in the center of town. We went to the circus. We had popcorn. And we saw the clown. And we heard a big band. The lions came in and they sat on the sand. Now we're here in the center again. I wrote down your orders for the cook. I sat in a chair and read a book. He stood by the door. I swept up the floor. And I went to four more stores. Here in the center of town. Look, everybody's here again. We are shopping. We are walking. They are eating. We are talking. We are here in the center of town.
לא עצוב כל כך, אני כבר לא עצוב כל כך, אני יודע היום, היום אני אולי נרגש, אני אוהב פתאום לחיות, היום אולי אני נרגש, אתה שומע היום. אבל לא רוצים לגעת לרעת חצפה, לחיות היום מההתחלה, תן לנו מההתחלה ועד הסוף, ואז נראה שאני הולך יפה בתלם, והולך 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 המצב שלי השתנה מאוד. לפני שיצאתי פעם אחרונה לחוץ לארץ, כולם כאילו באים, וילה רזניק, גבעת רזניק, הבית הכי מפואר בקיבוץ, כולם כאילו באים. היה מצב נהדר. לא, 60 מטר זה מספיק לנו. אה, מספיק 60 מטר? מספיק 60 מטר. אוקיי. ומאז הם יעשו לנו 60 סנטימטר. זה הכל טוב. עכשיו פיתחתי שיטה חדשה כדי שימשיכו לקנות בי. אתם רואים פה את השיח הזה? אנחנו כל הזמן מזיזים את השיחים אחורנית. זה נוח. שעורי מקום פה. כרגע מחסן, אבל הוא הופך להיות סאונה, יבשה. זה אני פשוט, יש לי סידור עם החברה הזאת של הקרטונים, הם נותנים לי קצת כסף בשביל לקנות סנדוויץ' לארוחת צהריים. הרחבות, אומרים הרחבות, יופי של דבר. בואנה, שלושה ימים לוקח לנקות הבית. אין לי כסף בבניין בנפט, אבל אנחנו עושים סבב, מעבירים את התנור מבית לבית, אב הדיירים, יש פה יחסים מאוד יפים בין הדיירים כמובן, ומחמם את האווירה של הבית, יוצא מהכל. אני קרא לי כבר כמה פעמים שאני לא שמעתי את הילדים, לא שמעתי אותם בוכים. בחור, אני הייתי בחדר השני, לוקח איזה משהו כמו 5 דקות לעבור מצד שני לצד שני. לא שומע כלום. השבוע אנחנו נהיה 7 איש פה. אני בדרך כלל ישנה פה עם הילדים. אל תבעלו אם אתם רואים את השטח הזה מגודר, כי הוא בכוונה ככה, ובבקשה לא לדרוך על הדשא, כי זה פשוט מאוד. זה קטע שנפגע מההרחבות באזור של הבתים מסביב. אין סדק חברתי. כל שם מסכים עם ההרחבות. לא כדאי להרחיב, לא צריך לזה. מותר. זה אחר כך שכולם באים לראות מנג'סים, שזה לא יענו. תיזהו. שלום. לא נעים לי, אבל אני רציתי לשאול אם יש לכם מלפפון אולי? אולי, כן, אבל אני צריכה להגיד בו ממשלו. בסדר, אז אני אחכה. אני בינתיים אכפת לך שאני אסתכל קצת? אנחנו פשוט משפצים עכשיו, אז רציתי אם אפשר לראות. בסדר. זה מיתר החלונות? זה דו צדדי? אני בודק רגע פה, טוב? זה מעץ? כמה זה עלה? אפשר לשאול? אפשר לשאול. וכמה זה עלה? אפשר לשאול. אה, טוב, שאלתי. תראה, קיבלנו את זה בחצי מחיר. חצי מחיר, איפה? שם, זה למעלה שם, אתה קונה שמאלה. מה זה? איפה זה? שם על יד הרמזור? היא יותר ספציפית? על יד הרמזור השני, אתה מסתובב? אני רואה שנשאר רק אחד, אז לא, לא נורא. לא נורא. אני גם קצת קצת, אז אני לא אגב. אל תשכח את המטר. אה, סליחה. תודה שלא נתת לי מלפפון. בשמחות. כן.
שלום. שלום אחו. שלום. לס אמר לי שאתם קיבלתם את הזכאות שלי, רציתי לראות מה עשיתם. יפה. יום אחד זה יהיה שלי או שאתם מורישים את זה לילדים? יום אחד אתה תפרוס פרקים. למה לא? למה לא? קוסנק. כן. אוי, איזה יופי, תתחדשו. כל כך יפה. וואו, כל חדש. איזה יופי, כל הכבוד לכם. אני יכול רגע להסתכל? להציל קצת. בסדר? זה לא מפריע? יופי. כמה עלה לך? הכל קומפלט. תבינו בבית הקרמיקה. בבית הקרמיקה? בוא נהיה מגזימים שם עם מחירים. אני רואה שבא לך ישן, אבל לא אמרת לי. שיפצתי. אני יכול רגע להיכנס? זרון נולך דווקא. למה לא? למה לא? זה לא נגמר הבית הזה, לא נגמר. מה זה שירותים? סליחה שלא דפקתי. הופה, עוד מרפסת! כמה מרפסות יש לכם, יא אלכס! זה גם קומי! לא מאמין, יש להם פה עוד חדר! עוד חדר יש להם פה! בפנים, הם מחביאים אותו, מה? חושבים שאנחנו לא רואים את זה? גם לכלב יש חדר, אה? מה זה? לזה אתם בטח קוראים מחסן, אה? מחסן! זה מחסן! כן! עוד חדר! למה לא? להתראות! מרחיבים! Here we are in the center of town. Look! Everybody's here again. Shopping, they are walking, we are eating, they are talking, we are here in the center of town. We went to the circus, we had popcorn, and we saw the clown, and we heard a big band. The lions came in and they sat on the sand. Now we're here in the center again. I wrote down your orders for the cook. I sat in a chair and read a book. He stood by the door. I swept up the floor. And I went to four more stores. Here we are in the center of town. Look, everybody's here again. They are shopping, we are walking, they are eating, we are talking, we are here in the center of town. השכונה המזרחית, כך שתבואו לתקן. אז אתם באים, יופי. צ'ורי צ'ורי, המגורי זה פיאר קרנגל. ליד השכונה המזרחית, ליד המגורי קצינים. אז זה עדה. תודה. פיאר קרנגל, הנוואלי, קפאה אגי, גוי תפתה. जाने कब से हम उसका पता आजा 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 चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे आने वाली ये ले ये ले व
ओए ऐलेक वो दिखता तो रखतो मेरे ऐलेक अरे ढूंढ रहे हैं दिमाग ऐलेक दिमाग उसका पता आजा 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 तदा ऐलेक तदा आजा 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 जा चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे आने वाली कब आएगी कोई ते पता ढूंढ रहे हैं एफ में करा मकसूद है आजा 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 चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे आने वाली कब आएगी कोई ते पता ढूंढ रहे हैं अरे जाने कब से हम उसका पता आजा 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 आजा, आजा।